ואלה המשפטים אשר תשים לפניכם. כי תקנה עבד עברי 6 שנים יעבוד, ובשביעית יצא לחופשי חינם. אם בגפו יבוא, בגפו יצא. אם בעל אישה הוא, ויצאה אשתו עמו. אם אדוניו ייתן לו אישה, וילדה לו בנים או בנות, האישה וילדיך תהיה לאדונך, והוא יצא בגפו. ואם אמור יאמר העבד, אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בניי, לא אצא חופשי. והגישו אדוניו אל האלוהים, והגישו אל הדלת או אל המסוסה, ורצה אדוניו את אוזנו במרצח, ועבדו לעולם. וכי ימכור איש את ביתו לאמה, לא תצא כצאת העבדים. אם ראה בעיני אדונך, אשר לא יעדה וחפדה, לעם נוכרי לא ימשול למוכרה, בבגדו בה. ואם לבנו יעדנה, כמשפט הבנות יעשה לה. אם אחרת ייקח לו, שאירה כצותה, ועונתה לא יגרע. ואם 3 אלה לא יעשה לה, ויצאה חינם אין כסף. מכה איש ומת, מות יומת. ואשר לא צדה, והאלוהים אינה לידו, ושמתי לך מקום אשר ינוס שמה. וכי יסיד איש על רעהו לחורגו בעורמה, מאם מזבחי תיקחנו למות. ומכה אביו ואמו מות יומת. וגונף איש ומחרו, ונמצא בידו מות יומת. ומקלל אביו ואמו מות יומת. וכי יריבון אנשים, והיכה איש את רעהו באבן או באגרוף, ולא ימות ונפל למשכב, אם יקום והתחלך בחוץ, על משענתו וניקח המכה, רק שבטו ייתן, ורפו ירפא. וכי יכה איש את עבדו או את עמתו בשבט, ומת תחת ידו, נקום ינקם. אך אם יום או יומיים יעמוד, לא יוקם, כי כספו הוא. וכי ינצו אנשים, ונגפו אישה חרה, ויצאו ילדיך, ולא יהיה אסון, אנוש יענש, כאשר ישית עליו, בעל האישה, ונתן בפלילים. ואם אסון יהיה, ונתת נפש תחת נפש, עין תחת עין, שן תחת שן, יד תחת יד, רגל תחת רגל, כוויה תחת כוויה, פצע תחת פצע, חבורה תחת חבורה. וכי יכה איש את אין עבדו או את אין עמדו ושחתה, לחופשי ישלחנו תחת עינו. ואם שן עבדו או שן עמדו יפיל, לחופשי ישלחנו תחת שינו. וכי ייגח שור את איש או את אישה ומת, סקול יסקל השור ולא יאכל את בשרו, ובעל השור נקי. ואם שור נגח הוא מתמול שלשום, והוא עד בבעליו ולא ישמרנו, וכמית איש או אישה השור יסקל, וגם בעליו יומת. אם כופר יושת עליו, ונתן פדיון נפשו ככל אשר יושת עליו. או בן ייגח או בת ייגח, כמשפט הזה יעשה לו. אם עבד ייגח השור או אמה, כסף 30 שקלים ייתן לאדוניו, והשור יסקל. וכי יפתח איש בור, או כי יכרה איש בור, ולא יחסנו, ונפל שמה שור או חמור, בעל הבור ישלם, כסף ישיב לבעליו, והמת יהיה לו. וכי יגוף שור איש את שור רעהו, ומת, ומאכלו את השור החי, וחצו את כספו, וגם את המת יחצון. או נודע, כי שור נגח הוא מתמול שלשום, ולא ישמרנו בעליו, שלם ישלם שור תחת השור, והמת יהיה לו.